בואי תשבי בבקשה, חמוד עליה. שימו לב רבותיי, ברק נמצא פה, הוא ידאג לחלק לכל הילדים היום פרסים. בבקשה. ילדים, רבי שמעון בר יוחאי הלך וברח כדי שלא יתפסו אותו. אתם יודעים איפה הוא התחבא? איפה הוא התחבא? אני לא שומע. יופי, יופי, יופי. רבי שמעון בר יוחאי התחבא במערה. עם מי הוא התחבא במערה? עם הבן שלו או עם הבת שלו? עם הבת שלו? עם הבן שלו. איך קראו לבן שלו? רבי אלעזר. כל הכבוד ילדים, מחיאות כפיים, מחיאות כפיים לילדים שידעו את התשובות. חזק, חזק, חזק. רבי שמעון בר יוחאי התחבא במערה עם הבן שלו רבי אלעזר. אתם יודעים כמה זמן? אתם יודעים כמה ימים? יפה מאוד. תן לה בבקשה את האופניים. תן לה את האופניים. סליחה, זה הגרלה? אוקיי, אבל מגיע לה עוד כרטיס. כרטיס להגרלה על האופניים. בואו נתחיל בבקשה עם הילד שיקשיבו, הילדה שיקשיבו הכי טוב, יקבלו בלי הגרלה את הכדור הזה. אתם מוכנים? איפה ברק? ברק נמצא פה? הנה ברק, תתנו מחיאות כפיים לברק ילדים. חזק, חזק, חזק. הנה ברק, הוא עשה כבר הרצה לאופניים. ברק יסתכל מי הילד הכי טוב, שמקשיב הכי טוב, יקבל את הכדור במתנה בלי הגרלה, גם בלי מחירות. שימו לב, רגע, לא ישר לתת. ילדים, כמה שנים רבי שמעון והבן שלו חיכו במערה? 12 ועוד שנה או 13? אני לא יודע כמה, 12 ועוד שנה או 13? מי אומר 13 שירים את היד? מי אומר 12 ועוד שנה שירים את היד? ומי אומר 13? אז רגע, 13 או 12 ועוד שנה? 12 ועוד שנה? רגע, כמה זה שנים 12 ועוד שנה? 13, אז זה אותו דבר, כל הכבוד. תן לה בבקשה נקודה ותרשום, כן, בינתיים יש לה נקודה, יש לה סיכוי גדול לקבל את המתנה הזו היום. ילדים יקרים, אתם יודעים So this is how you raise good children, is to teach them אליהו הנביא בא לבקר את רבי אלעזר ואת רבי שמעון אבא שלו במערה. בשביל מה? show them you're interested, bring them together, make them feel purposeful, meaningful, give them good experiences. החבר'ה פה, עוד מעט, אתם רואים מאחורה, עוד מעט הבחורים יעשו הצגה ויראו לכם את רבי שמעון בר יוחאי יוצא מהמערה. המערה פחות או יותר הייתה נראית אותו דבר, והאיגלום שקיבלתם פחות או יותר כמו החרובים שהם אכלו. זה רק לזכר החרובים. ילדים יקרים, with no computers, no cell phones, no distractions from human interaction. That's what's necessary. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לאליהו הנביא, every child needs to feel purposeful, connected. Their pains need to be understood by parents, school, organizations, faith-based or other. And we need to be responsible for ourselves, for our families, and for the entire communities. What do you think?